בסרטון הזה אנחנו בעזרת השם נעבור על כל הנקודות שאנחנו צריכים לדעת כדי להשתמש בלוח מעקב בלימוד ליקוטי שיחות. קודם כל בואו נתחיל עם איך אנחנו משיגים לוח אישי שאפשר להשתמש בו. אז צריך לעשות העתק מהקובץ המקורי. הקובץ שהוא פתוח לפנינו הוא לא קובץ מקורי, זה כבר העתק שמישהו כבר עשה, כמו שנראה פה. זה כבר אוחז ב-26% וכו', אנחנו נסביר את זה בהמשך. אז קודם כל אנחנו צריכים לברר שזה באמת הקובץ המקורי שאנחנו עושים העתק ממנו, שהוא לא משומש. אז הולכים פה לעמוד הזה כתוב פה, זה ההדרכות, עוברים לשם. פה יש קישור לקובץ המקורי, אז בנלחוץ על זה. אז עכשיו זה כעת הקובץ המקורי, שהוא עדיין לא משומש, כמו שרואים פה, שהוא על 0%, שאף אחד עדיין לא השתמש בזה. אז מזה אנחנו רוצים לעשות העתק. איך אנחנו עושים את זה? אנחנו עולים למעלה בתפריט, ולוחצים על קובץ, יצירת עותק. אז פה אנחנו יכולים לקרוא לזה איך שאנחנו רוצים. קודם כל הייתי מוריד את עותק של, אבל מכיוון שזה פה באנגלית, אז נעשה את זה בחלל מלכתחילה שם אחר. בואו נקרא את זה לוח קו בלימוד ליקוטי שיחות. נשים יצירת עותק. עוד פעם, נלחץ על זה שם למטה. זה עכשיו יצר עותק חדש בגוגל דרייב הפרטי, וככה אפשר להשתמש בזה, להתקן את זה. אבל כשמשתמשים בטלפון או טאבלט, שזה משתמש באפליקציה, אז כל העניין הזה של לעשות עותק זה נראה קצת אחרת. אז בואו נכניס את האפליקציה. ככה זה נראה מהאפליקציה. זה לא יהיה אותו דבר, זה רק קצת שונה. אז קודם כל בואו נלך לפתוח את הקובץ המקורי. למטה תראה יש את 4 עמודים, 4 דפים שיש בקובץ הזאתי. אז בואו נלך למדריך. שמה יש את הקישור לקובץ המקורי. עכשיו שאנחנו בתוך הקובץ המקורי, אז נעשה עותק מזה. בצד שמאל למעלה יש 3 נקודות. פותח תפריט, ועכשיו אפשר לעשות יצירת עותק. אז עכשיו אנחנו נקרא לזה ככה. כבר כתבתי את זה. אז עכשיו נעשה אישור. אז הנה זה העותק החדש שלי הפרטי. זה בשבילי להשתמש בזה, להתקן כשלומדים שיחות. ויש עוד דבר באפליקציה שאפשר לעשות. שם למעלה עוד פעם לוחצים על 3 נקודות. שיתוף יוצא. אפשר לעשות הוספה למסך הראשי. ככה יהיה גישה נוחה כשצריך. אז עכשיו שיש לנו את העותק האישי, את הלוח האישי, אז עכשיו בואו נראה איך משתמשים בזה. אז הולכים פה למטה למה שכתוב שם, צ'קליסט, שם יש את הלוח. אז פה תראה לוח מסודר, כל חלק בנפרד, יש שמות של כל השיחות עם תיבת הסימון מלמטה מהשיחות. זה כל החלקים. אז אם אתה כבר למדת את השיחה, אז אתה מסמן את השיחה שלמדת, אז ככה אתה מסמן את כל השיחות. אם אתה רוצה לסגור את השיחה, לסגור את החלק, אז יש פה את המינוס ופלוס. המינוס זה סוגר את הספר, ככה הרשימה לא יותר מדי ארוך, אפשר לפתוח את זה. גם הוספות יש פה בנפרד. אם אתה רק למדת חלק משיחה ואתה רוצה לרשום את זה, גם לזה יש אפשרות. לוחצים עם כפתור הימין, ואז פה אפשר להכניס פה
הוספת הערה. אפשר פה, בוא נגיד, לכתוב סעיפים א' עד ג' זה מה שלמדנו, אז עכשיו צריך ללחוץ במקום אחר במסך, ואז יש פה את השחור, זה מראה שיש פה הערה, אז עכשיו אפשר להוריד את זה, נשים ככה, וככה אני יכול לעשות את זה. אם אני רוצה, אני יכול ללכת פה למעלה, בשורה הראשונה, בוא נגיד שאני לא אוהב ששמים פס בכל פעם שאני לומד שיחה, אז אפשר לשנות את זה. פה למעלה יש 4 אפשרויות. או רגיל, ככה אין שום הבדל בין השיחות שסימנתי והשיחות שעדיין לא סימנתי. אפשר לעשות שזה יהיה נטוי. אפשר לעשות פס, כמו שהיה מקודם. אפשר שזה יהיה שניהם פס ונטוי. נקודה מאוד חשובה, שיש חלקים שצריך להישאר ריק. פה בסוף כל ספר יש פה חלק שהוא ריק, ככה זה חייב להישאר, אל תכניס פה כל מיני פרטים והוראות, כי זה יכול להפריע לתוצאות והתקדמות, איך לעקוב אחרי התקדמות, נראה את זה בהמשך, אז החלקים האלה גם פה, לא להכניס בהם פרטים. כמו כן, גם חשוב, שיש פה גם מקומות שהם נראים שהם ריקים, אבל באמת יש פה קוד בפנים, וכמו שנראה, כתוב פה כמה הוספות עדיין יש ללמוד, אבל זה רק נראה כשסוגרים את החלק מהרשימה. לכן לזהר, לא להוריד את הקוד שיש שם בפנים. ועוד דבר, אם אתה רואה משהו כזה, אז תלחוץ ביטול. במקרה שצריך, יש גם פה קישור למפתח. אם רוצים לפתוח את הספרים בעצמם, אז יש פה את הקישור הזה. אז עכשיו בואו נראה איך אנחנו מעתיקים את הלוח על ידי האפליקציה. פה כשאתה רוצה לסמן, אז פשוט לוחצים על הקופסה. עכשיו, אם אתה רוצה לפתוח או לסגור חלק מרשימה, כמו שראינו לפני זה, אז צריך קודם כל ללחוץ על הסימון על הצד פה, אז זה פותח את התפריט הצדדית. אז עכשיו אפשר ללחוץ על הפלוס והמינוס, גם לפתוח את ההוספות. אם אני רוצה לשים פתק שלמדתי חצי מהשיחה, אז פה אפשר לעשות הערה ככה, אחרי שלוחצים על זה. עכשיו לכתוב סעיף א' כבר למדתי, אישור, ואם אני רוצה להוריד את זה, אז אני לוחץ, אני יכול לראות מה יש בהערה, או אני לוחץ עוד פעם, ואני מוריד את זה. אישור. אם אני רוצה לשנות את הסגנון של השיחות שכבר סימנתי אותן, אז פה כשאני פותח אצל הכפתור העליונה, את הפלוס העליונה, אז זה לא מספיק. פה באפליקציה צריך קודם כל ללכת למקום אחר במסך, כי אם אני לוחץ על זה, זה לא יעזור לי. אז אני צריך ללכת למקום אחר ככה, ואז כשאני לוחץ באותה, אז למטה, אני יכול לבחור בין כל האופציות. עוד נקודה חשובה, כשמשתמשים באייפון או אייפד באפליקציה של אפל, אז העמודות מופיעות להפך, לא מימין לשמאל כמו פה, אבל משמאל לימין. אז נראה איך שזה נראה. זה יראה ככה, הפוך. בראשית נורך לך הפוך. זה טיפה פחות מסודר איך שזה נראה, וככה זה באייפון ואייפד. הכפתורים פלוס ומינוס לסגור ולפתוח הם נמצאות בצד שמאל במקום צד ימין.
ולכן גם החץ, כיוון ימין, אף על פי שהכפתור הוא בצד שמאל. חוץ מזה, לשאר דפים זה לא כל כך משנה, רק את הדף של ההדרכות, אבל זה כבר לא צריך אחרי שרואים את הסרטון הזה. עכשיו נתרכז איך לעקוב אחרי ההתקדמות, ולראות איפה אוחזים בלימוד הליקוטי שיחות. אז לכל חלק בעצמה יש בנפרד חשבון, כמה כבר למדו. אז הפס הזה, כמו שרואים, איך שמסמנים יותר, אז הולך עוד טיפה עוד יותר. בואו נראה, אז בואו נסמן את זה, וזה זז קצת, עוד אחד, זה הלך עוד טיפה. עכשיו פה ליד יש את האחוזים, האחוזים האלה הם לא לפי הדפים ואורך של כל שיחה, אבל לפי כמות השיחות. אז ככה זה עובד האחוזים, כל פעם שאתה מסמן, אז עכשיו זה 66.28% מכל השיחות. פה כתוב כמה שיחות כבר למדת, מתוך סך הכל שיחות, ופה כתוב כמה שיחות עדיין נשארו בחלק א' ללמוד. אתה רואה, כל פעם שמסמנים, זה משתנה לפי זה. יש את זה לכל חלק בנפרד. ההיסופס, יש להם חשבון בנפרד. כמו שרואים פה, אז כשלוחצים פה, אז בואו נראה זה ככה. אז הכל בנפרד, הם לא חלק מהסך הכל. אם אתה רוצה לדעת, למדת כל החלק בייס, וזה לא כולל ההיסופס, אז מסתכלים פה, כי בזה לא מחושבן ההוספות. אם סוגרים את הספר, ואז לא נראה את זה, לכן סוגרים, אז כתוב פה הסך הכל של כל ההוספות, מה שנשאר עדיין. אם אנחנו רוצים לראות איפה אנחנו אוחזים בכל הליקוטי שיחות, הרי זה רק בכל חלק בנפרד, אז הולכים לדף הראשי, דף הראשון פה, אז פה בלמטה יש את אותו מושג, זה תמיד עובר לצד השני, איך שלומדים יותר שיחות, ופה עוד פעם אחוזים, כמה למדו, סך הכל שיחות וכמה נשאר. וזה לא נכלל הוספות, וגם לא נכלל חלק מם, אף על פי שהוספנו חלק מם בסוף, כמו שרואים פה, יש פה חלק מם, אבל הוא לא נכלל בסך הכל של כל הליקוטי שיחות. נשאר עוד דבר אחד, זה הזכרה כללית. יש פה את ההזכרה הכללית, כל החלקים בנפרד. פה זה מחולק לפי השיחות פה למעלה, זה השיחות שעדיין לא למדו, ולמטה, בצבע יותר חשוך, זה השיחות שכבר למדו. כל פעם כשמסמנים שיחה בלוח, אז יורד למטה ומשתנה צבע. אז בואו נראה, פה נשאר עוד 5 שיחות, יש חג השבוס, ראי, סובי, נצובים וחג הסוכס. אז בואו נעבור לפה. אז כמו שאומרים פה, יש פה חג הסוכס, ראי, סובי, נצובים וחג הסוכס. אז בואו עכשיו לרשום כסובי, נעבור לפה, והנה כסובי ירד למטה לפה. ופה גם כתוב את המספר שיחות שעדיין יש ללמוד. ואם מופיע פה באופן שזה לא מתאים עם הלוח, זה כנראה כמו שהסברנו שפה זה לא ריק והכניסו בו דברים, זה מסתום מהסיבה. הצלחה רבה בלימוד ומשיח עכשיו.